אבל זה גם קורה, קשה להאמין. אולי משיח הגיע, כי כנראה שאין בכלל מתחים בין ערבים ליהודים. מדובר בסיירת בני נוח של חסידי הרבי מלובביץ' שיוצאים לכפרים הערביים כדי ללמד את הערבים מהם שבע מצוות בני נוח. איך הערבים מגיבים לזה? כתבנו אורי רווח יצא יחד איתם ונראה מה הוא הכין לנו בכתבתו. פנטאות העיר העתיקה בירושלים, סיירת נוח נערכת לאחד המבצעים הרגישים שלה. במצוות הרבי מלובביץ' יוצאים החסידים להפיץ את שבע מצוות בני נוח בקרב הגויים. מה זה? שבע מצוות. צריך לעשות שיבוא משיח, זה טוב. לעשות שלום? כן. איפה משיח? איפה שלום? כבוד על הסבא ופאי אבנה נוח. אדם עבד את באותן. אדם צל, סב וסמו תעלה. אדם סב קדמה, מזבור. אדם הצנה, מזבור. תשמע, תשמע. זה הכי חשוב. זה הכי חשוב. מה זה? זה, אתה לא מבין מה זה? מה זה? תגיד לי. אשול. מקלל אלוהים. אני קורא יידיש, פאק יידיש. יידיש, יידיש. אין הכוונה כאן לגייר אותם, זאת לא המטרה. הרבי, כך הם מספרים, ביקש להפיץ את מצוות בני נוח אצל כל העמים, ושאז יהיה עולם נעים יותר. אם יקיימו את השם המצוות, יהיה שלום בעולם ויבוא המשיח. להתעורר! מה עם שבע המצוות? אמונה באל אחד, איסור לקלל את השם, איסור להרוג אדם באשר הוא, איסור של גילוי עריות, איסור גזל, איסור לאכול איבר מבעל חיים חי, מינוי דיינים כולל צדקה. למה ילדים לא צדקה? החסידים לא מבזבזים זמן. מה שעות מאוחר יותר, הם נודדים לכפר ערבי אבו גוש, הפעם בביתו של ראש המועצה. זה גורם מעט אחרי ששוברים כאן את צום הרמדאן. אני אגיד ברור שהכל יהיה בדברו. ראש המועצה סלים ג'אבר הוא הראשון שחותם על הצערה שקוראת לכל בני נוח לקיים את שבע המצוות. זה כבוד גדול לי ששבע המצוות הן מונחות ואני תולה אותן בסלון שלי. אני מתפלל לאללה, לאלוהים, לאלוקים, שבאמת יביא עלינו שלום, עלינו ועל כל העולם. האמת, אם יש דת אמיתי, לא קיצוני, קיצוני, אז יהיה שלום אמיתי מהלב. אני חושבת ככה, כי הדעת האמיתי והטוב הוא מייחד את השלוש הדתות. אמונה באלוקים, הרבה אומרים אני מאמין באלוקים, אני מאמין, אני מאמין, אני מאמין. אמונה אמיתית באלוקים זה לא רק להאמין שאלוקים נמצא למעלה, זה לא מספיק. אמונה באלוקים אמיתית זה להאמין שאלוקים מסתכל על כל דבר קטן. נכר את הרבי מלובביץ', שמעת עליו? כן, כן, בטח. הוא קדוש, קדוש. היה פה לפני הרבה שנים באוטובוסים היה כתוב, אני אהיה בסדר, תהיה אתה בסדר, כולם יהיו בסדר, הכל יהיה בסדר. נכון? חסידי הרבי מלובביץ' מרוצים. המבצע נוחל הצלחה. סיירת נוח עוברת ליעד הבא. משונה, אבל גם זה קורה.